אני היום מנהל פעם אחרונה את ישיבות הכנסת כסגן יושב-ראש. אני, על פי הסכם מוקדם בוועדת הכנסת, אני מעביר את השרביט כסגן יושב-ראש לעמיתי חבר הכנסת מוחמד ברכה, נציג חד"ש. לא רק זאת אף זאת, אלא שאני מעביר גם בנוסף לכך את תפקיד יושב-ראש הסיעה לעמיתי בסיעה, חבר הכנסת טלב אלסאנע, ללמדך שבמזרח התיכון מנהיגים יכולים להעביר שלטון שלא בדרכי אלימות, על פי הסכם. לא, בסיעות הערביות, אל תתדר. בסיעות הערביות. בסיעות הערביות. מה אמרתי? מה אמרתי? זו דווקא, מבחינתי, זה העברה עקובה, לא צמחה. אבל טלב אמור להביא לך את הממתקים, טלב אלסאנע. תודה רבה. אבל נהניתי מכל רגע בניהול הישיבות, זה היה תפקיד מאתגר בהחלט.